אני יכולה לשאול, הנה. אז מה אתה רוצה שאני... אני מחשב בדף הבית, תגיד לי מה אתה רוצה לעשות. או שרגע, אני אתן לך הרשאה. אני לא יודעת אם זה יעזור. תנסה להחליף עמוד ונראה אם גם אני רואה את זה. איזה עמוד? תנסה לשחק עם האתר, אפשר לעבור דף אחר ואז נראה אם אני גם רואה את מה שאתה עושה. אני לא מבין איך לעשות. נניח תלחץ על הודות בית ספר עכשיו. באתר שאתה רואה עכשיו. אוקיי. לא, לא קורה כלום. עכשיו אני רואה את... זה את. זה הסמן שלי, כן. נכון. כן, אני רואה את הסמן שלך, שלי לא עושה כלום. אוקיי. אז בוא תגיד לי מה הבעיה לגבי הדפים הפנים באתר, ואז נעבור לדף הבית. קודם כל, אם תפתחי רגע אודות בית ספר, לא הכל שמסתדר לי, זה כאילו פעם... זה מגיע לי בכל מיני פורמטים. זה אודות בית ספר. כן. עכשיו, בואי תפתחי, אני לא יכול לפתוח, נכון? אני חושב, תנסה נראה אם זה יעזור? אני לא יכול. לא, אני לא יכול. אז בוא תגיד לי מה לעשות. לא. תפתחי רגע תולדות רמון, תולדות בית הספר רמון. ואז? יש פה איזה... רגע, איפה משהו? עכשיו תראי, בצד ימין... רגע, עכשיו אין כלום, למה זה? אולי זה לא פה. לא, אני פשוט פתחתי... רק את הפלוס, לא עברתי לדף אחר. אני יכולה להיכנס לתולדות בית ספר רמון. תיכנסי רגע לתולדות. אבל אין כלום בתיקייה הזאת ספציפית. אולי יש בתוך קטעי עיתונות ואלבומי תמונות. אבל אני הכנסתי דברים. הכנסתי, אפילו דבר המנהל הכנסתי. אז אני חוזרת לניהול, יכול להיות שאתה עשית את זה כלא מפורסם. זה הניהול, אתה מכיר אותו, נכון? כן, כן, עשיתי כמפורסם. אני אראה שנייה, אמרנו שזה בעודות ואז תולדות. אני רואה שאין לך פה טקסטים. רגע, איפה כן יש לי? אולי הכנסת בקטעי עיתונות, הנה, בקטעי עיתונות הכנסת משהו. אתה רואה? זה אני נמצאת בכיתה עיתונות. בתולדות עצמה לא הוספת כלום. בגלל זה הדף נראה ריק. אתה צריך למלא כל תיקייה במשהו. כן, אבל רציתי להראות לך דף שמילאתי, והוא למשל, איך אני אסביר לך את זה? אני מבקש ממנו, הוא קודם כל, כשברגע שאני שם כותרת, אז נהיית עוד כותרת שדרכה אני יכול לפתוח. במקום שהטקסט יפתח לי מיידית. בגלל שלא הגדרת את הטקסט כמצב פתוח. בוא תגיד לי איפה זה, ואז אני אראה לך מה הטעות. אולי זה באלבומי תמונות, בוא נראה. פה לא, בוא נראה בלמוד. אני צריך להגדיר טקסט במצב פתוח? בדיוק, כי טקסט במצב סגור באמת יראה לך רק כותרת, ובלחיצה על הכותרת תצטרך נפתח הטקסט עצמו. למשל, בוא נעשה דוגמה, אני אחזור לניהול. ונניח אני רוצה עכשיו לעשות טקסט חדש, אז האופציה הזאת נראה לך איפה היא נמצאת. הנה, נניח אני פה מזינה כותרת, לא שוכחת להעביר למפורסם, ובהגדרות תצוגה, את זה אתה צריך לסמן ב-V. זה ימנע את מה שאת באמת אתה אומר שאתה רואה רק כותרת שצריך ללחוץ עליה. ברגע זה פתוח, אז כל הטקסט יוצג. אז זה במכה אחת הטקסט יוצג בלי עוד כותרת, בלי כפילות. בדיוק. כן, אגב, כל ההקלטה, השיעור הזה שעכשיו אנחנו מנהלים מוקלט, אז אין לך צורך גם לכתוב כלום. אני אשלח לך את הלינק לכל מה שקרה עכשיו. אוקיי. במצב פתוח, אוקיי, בסדר. נכון. יש עוד משהו בתוך האתר? בואי תפתחי דברים שעשיתי פה, אני אראה לך אם יש איזה שהם באגים. אוקיי. בתולדות אין לנו כלום אמרנו, נגיד בדבר המנהל. אוקיי.
מדבר המנהל, עכשיו אני הייתי, לא ראיתי כלום. יש תמונה, מגלריה. והנה, נכון, זה מה שאמרת, דבר המנהל, אתה רואה את הדבר הזה? זה באמת טקסט במצב סגור. למעלה יש לי דבר המנהל. כן. אני מסמנת אותו ככה. אני צריך לעשות את זה במצב פתוח, ואז איפה זה ייראה? בדיוק, אז בוא באמת, עכשיו אני אראה לך איך עושים את זה. אני אכנס לניהול, לדבר המנהל, אוקיי? כן, כן. ואני רואה שבאמת יש לי פה טקסט, תכף הוא יופיע. הנה זה זה. אני נחלת עליו, ועל עריכה באורך חדש. הנה, ובהגדרות הצוגה אני אפתח, וסמן וי על השגת הפריט במצב פתוח. אשגר. ועכשיו נראה באתר את השינוי, איך זה נראה. נכנסת שוב לאתר, מרפרשת אותו. הנה, ועכשיו דבר המנהל פתוח. אוקיי? ואיפה התמונה? לאיפה התמונה זאת? זה למטה. היא תהיה מתחת? בדיוק. אתה יכול לגלול את זה בעצמך ולראות שזה נמצא למטה. כן, אוקיי. טוב, אז אני אעביר את הדברים היום שלי למצב פתוח. אני צריך לעשות את זה באורך חדש? כן, רצוי. אוקיי. מה עוד היה לי פה? מבחינת סידור של התיקיות, הבנת מה עושים? זה אומר שכל תיקיה מייצג את דף. אוקיי, והמלצה שלנו גם לא להשאיר תיקיות ריקות, כי אז מישהו נניח לוחץ על תודות בית ספר אנשי מילן רמון, אז הוא מקבל דף ריק. אז אולי אפילו לשים איזה תמונת שער, כדי שהמשתמשים באתר לא יגיעו למקומות ריקים. הבנתי. טוב. זה עכשיו דף הבית? זהו, נחזור לדף הבית. אני אעלה גם את התמונה ששלחתי לך, כי דף הבית עכשיו עדיין לא תוכנת לפי מה שיש בתמונה, רצינו קודם לקבל את האישור שלך. אז אני אשלח את התמונה, זה מה ששלחתי לך. כן. רגע, אני עושה אולי אופציה לצייר על זה. לא, הוא לא נותן לי. סגר לי אותה. רק שנייה, בסדר? אוקיי, הנה התמונה, אתה רואה אותה עכשיו? לא. אתה לא רואה אותה? לא. רגע. עכשיו אתה רואה? כן. יופי, מעולה. עכשיו אני רואה. אז קודם כל מבחינת הכותרת העליונה והלוגו זה בסדר, איך שאילן רמון נראה? אני אגביל את זה אולי. כן? מעולה. כן.
הקישורים בצד שמאל, אז אתה רואה שרשמה לקליקית מערך משוב, אז בפגישה דיברנו על 6 קישורים. אז אתה רק פשוט צריך להגיד לנו לאיפה אתה רוצה אותם. בצד שמאל? לא. הקישורים של הרשמה לקליקית, מערכת שעות, לוח מבחנים, לוח בגרויות, כל אלו? כן, כן, איפה זה נמצא? אני פשוט עם ריבוע... אני עם ריבוע קטן פה, אני צריך להזיז את זה כל רגע. אני צריך להזיז ולחפש את זה. רגע, אולי אני אמצא באמת דרך להראות לך את זה. כן, כן, אני רואה את זה. כן, אבל משמאל אני רוצה לפתוח את זה בצייר, ואז אני אוכל לסמן לך. או, הנה. אז אתה כבר הבנת על מה אנחנו מדברת, על זה. כן, כן, כן. אז זה המקום לשתות הקישורים, אתה רק צריך להגיד לנו לאיפה אתה רוצה. כי אלה סתם הדגמה שלנו, הלוח מבחנים זה משהו שהמצאנו. אז בוא תגיד לי לאיפה אתה רוצה שישה הקישורים החוצה. יפה. אז אני צריך ככה, קודם כל את ההרשמה לקליקית אני צריך, נכון? נכון. זה כפתור שגם אני נכנס בו, וגם אם אני ארצה בעתיד תלמידים שנכנסים עם קוד, בדיוק, זה המטרה, בדיוק. הם פה לא נרשמים, ויוצרים שמשתמש בסיסמה, ואז אתה יכול לעשות עם זה מה שאתה רוצה. יפה. וגם אני אצטרך ממך, אולי בעתיד, לא היום, איך עושים את זה, איך אני נותן לתלמידים קודים להיכנס למצגות מסוימות שאני לא רוצה שיהיו מפורסמות. אין בעיה, זה בעתיד באמת. כשיהיה באמת שמות משתמש, אז נוכל להתחיל עם זה. יפה. עכשיו, יש לי באתר הישן קישור למערכת המשוב ולמערכת השעות. אז שתי ההצעות האלה עם ה-V וה-S זה בסדר? כן. מערכת שעות ומשוב. עכשיו, מה ה-S מייצג? סקדג'ואל כאילו? כנראה. לא, אני הצבתי את זה, אבל כנראה. אוקיי. ומה השלושה הנוספים? עכשיו, אני רוצה... אני רוצה לעשות קישור אחד לגוגל. אוקיי, לגוגל. ואחד אני רוצה לאתר משרד החינוך. משרד החינוך, אוקיי. ויש לי גם אתר של מחוז מרכז. אתה תוכל לשלוח לי את הקישור? אני גם כמשרד החינוך. כן, אני עכשיו. אחרי השיעור. אני אשלח לך אותו אחר כך. אתה יכול האמת לכתוב לי, יש לך פה צ'אט בצד שמאל. אתה רואה, אני בדיוק כותבת סתם משהו. אתה יכול לכתוב לי פה את הקישור, ואז אני אעתיק אותו כבר. איפה פה? איך אני נכנס לזה? בצד יש לך מקום חלונית קטנה לכתיבה. יש לי שתי חלוניות, אחד צרה ואחד רחבה. יפה, אז בצרה, איפה שכתוב... בצרה אני... אני יכול, כן. בדיוק, אז תכתוב פה. צריך את שתי פיפי שני לוחסנים? לא, שזה ישר דמי. ישר. רגע. למה זה לא עבר לי לאנגלית? אוקיי, www נקודה. Education. נקודה. גוב. נקודה עייר. אוקיי, עכשיו מה, לשלוח לך את זה? תלחץ על send או enter. send to this room? כן. send. הנה, אני קיבלתי. Okay. אני אעתיק את זה, ואני רק באמת אראה שזה האתר שזה עולה לי. אני אבדוק את זה יחד איתך. כן, אבל זה אתר של משרד החינוך, לא? כן, אבל זה של מחוז מרכז בלבד. אוקיי, בסדר. אז אלו ששת הקישורים. או שנשאיר, את אומרת כאילו שזה כאילו יוצא פעמיים, גם למשרד החינוך וגם למחוז מרכז. בדיוק, אולי עדיף לנצל את הקישור הזה למקום אחר. כן. אולי נשאיר... אתה יכול בינתיים להשאיר אותו גם ריק, ובעתיד אם יבוא לך להוסיף עוד משהו, אז נוסיף.
אוקיי. זה אז תשאירי את מחוז מרכז דווקא במקום משרד החינוך. אין בעיה. מחוז מרכז הם יוכלו לפנות על משרד החינוך, נכון? נכון. אז אני כותבת שאחד בינתיים נשאר רק עד שתחליט מה אתה רוצה להוסיף. כן. אוקיי, מה קורה? עכשיו אני שולח לך עוד אחד. בסדר. אני שולח לך עוד אחד רגע, שזה אתר של ועד הורים יישובי, שביקשו לשים גם את הכתובת שלהם באתר שלנו. אז הנה, מצאנו מה למלא את המקום הריק. כן. שנייה אחת, HOD. נקודה co.il. אני שולח לך גם את זה, זה אתר היישובי, אתר הוועד הורים יישובי. רגע, ועד הורים יישובי. שנייה, מוריס? כן. יופי. אוקיי, אני רואה שזה נפתח. אז את זה אני אמצא מהקישור שישי. יופי. אוקיי. כן. עכשיו יש לנו גוגל אמרנו? גוגל כן, יש. אני אקריא לך שוב, יש הרשמה לקליקית, מערכת שעות, משוב, גוגל, מחוז מרכז של משרד החינוך וועד הורים יישובי. כן. אוקיי. עכשיו, רציתי להוסיף אבל עוד, נגיד יש פה בתמונה ששלחת לי, נו. רגע זה שוב פעם ברח לי, אני צריך לחפש את זה. הנה, ראיתי שבתמונה ששלחת לי יש גם לוח בגרויות. לוח זה. אני אשמע לך אותו יותר נורמלי. אז אתה רוצה גם אחד כזה? כי פשוט אנחנו נצטרך לוותר על משהו, כי יש לנו מקום רק לשש. יש לי רק שישה. כן. הבנתי. אז תעזבי את זה, אני אכניס את הלוח בגרויות פנימה לתוך המידע לתלמיד או משהו. בדיוק, אנחנו בדרך כלל במקום הזה שמים קישורים החוצה. אז דברים שבאמת נמצאים פה באתר יהיו בסרגל העליון. מעולה. אז ככה זה טוב, זה כל האתרים הם החוצה. יפה. מה קורה אצלנו? זה בסדר? זה טקסטים שתעדכן פעם בשבוע, משהו שקרה, משהו חדש? כן, עכשיו פה הייתה לי בעיה. אוקיי. את רואה שכתבתי פה משהו? ערב רציונל המסע, יפה. כן, עכשיו אני עשיתי בעורך בשתי שורות, ערב רציונל המסע משלחת דלת לפולין נקודה, פתחתי שורה חדשה, משלחת הנוער מגרמניה מגיעה אלינו. בשביל ניסיון עשיתי, אבל זה יצא לי באותה שורה, הוא לא מפריד לי את שורה חדשה. כי זה שתי נקודות שונות כאילו. אני אכנס. הנה, אני נכנסת למה קורה אצלנו. שמת בתיאור את זה, הבנתי. תיאור זה בעצם משהו שהוא לא הטקסט עצמו. זה רק, אני הראיתי לך את הדוגמה של יוטיוב, של ynet, איך הם עושים את זה? לא. לא, אז אני אראה לך כדי שתבין. לא הייתי צריך לשים את זה בתיאור. בדיוק, תראה למשל מה בוויינט הם עושים. אנחנו לקחנו את הקונספט הזה מהאתר הזה פשוט. נוח לי להראות לך את זה ככה. במונחים של קליקית, אם נגיד אנחנו נסתכל על ה... אתה רואה למטה את הריבוע 13 שקל בשנה נניח? עם פרצוף של אסי כהן, עם שפיים. לגן פה זה שוב, אפילו יונתן פולק נקלה. הוא עדיין לא עלה? כן, כן, זה ראיתי. למשל, אז יונתן פולק נקלה המון אי מחאה, זה בקליקית, זה יהיה הכותרת, אני אביא יחד עם זה את זה.
אוקיי, אתה רואה עכשיו שני חלונות, נכון? כן. אז יונתן פולק נקלע מונעים מחאה, זה בעצם הכותרת. שאצלך במקרה כן. שלך זה היה בקרוב. פעיל השמאל ירצה 3 חודשי מאסר, זה התיאור שלך. זה משהו בסדר גודל של כמה משפטים וזהו. עכשיו אם אני אכנס לתוך הכתבה של יונתן פולק, אז אני אראה את הטקסט הגדול, את הכתבה עצמה. עכשיו את הכתבה עצמה במונחי קליקית, אני אכניס פה, אני נכנס עכשיו עושה הבא, וזו הכתבה הגדולה. אוקיי, אוקיי, אז עכשיו אם אני אכנס לדף הבית, יפה. אז אני נלחץ עכשיו על... זה מה שאתה הכנת. אני נלחץ על בקרוב, זה התיאור שהכנסת, ובגלל זה אתה לא רואה אנטרים בין השורות כזה, בסך הכל תיאור. אני נלחץ על הבקרוב, ואז אני אראה את הטקסט הגדול. את הטקסט שלי, כן. אז מה שאני צריך לעשות פה... ככה בדיוק אני צריך לעשות את זה. אז רק... רק אני הייתי ממליצה לך... להתארגן לזה שזה... מה? הייתי ממליצה לך... כמו בוויינט למשל, להוסיף תמונה. יש לך תמונה תיאור. אני אראה לך את זה עכשיו. איפה? כבר זה יעלה. הנה זה כבר... לא, רגע. הנה, אתה רואה, יש לי פה תיאור, ויש לו גם אפשרות להוסיף תמונת תקציר. תראה איך כל הטקסט חזר הרבה יותר יפה עם תמונת תקציר. רגע, אני שומע אותך מקוטע. לילך. את מקוטעת לי. נילך? הלו? זה מקוטע לי, אני נשמעת לי מקוטע. נראה לי שעכשיו זה יסתדר. כן? אז שמעת אותי? אז נשמעת לי מקוטע. הלו. עכשיו יותר טוב? עכשיו זה בסדר? כן, עכשיו לא שמעתי כלום כשהכנסתי את התמונה. תראי לי עוד פעם איך הכנסת אותה. מוריס? מאיפה לקחת? כן, כי מקודם הייתה איזושהי בעיה, אבל נראה לי שעכשיו זה בסדר. אני שומע עכשיו, כן. רק לא הבנתי איך הכנסת את התמונה. עכשיו אתה שומע? שומע. מעולה. איך הכנסתי בסדר? אני מקווה שעכשיו זה לא יעשה בעיות. סתם לקחתי תמונה כלשהי. הנה, לחצתי על הבקרוב ועל עריכה באורך חדש. כן. הנה, אני מראה לך שוב. אני מראה לך שוב איך עושים את זה. כן, אבל אני, שוב, אני מזכיר לך, אני עם מסך קטן. אתה רואה כאן את התמונה, תקציר את האזור הזה? כן, כן, כן. מה? אז אני נחצתי פה, חיפשתי תמונה כלשהי, סתם העליתי איזושהי תמונה כדוגמה. איפה לך? אתה לא רואה מה שאני עושה עכשיו? תמונת תקציר? לא, לחץ בברש? אתה רואה את הלחצן פה של החיפוש תמונות? כן, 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 כן. אוקיי, ואז משכת לפה תמונה. מוריס? תמונת תקציר, בסדר, אני... כן, אני שומע. כאן, על הבראוז. שומע. כן, כן, כן. כן. שומע. ואז נפתח... כן. ואז נפתחות לי המסמכים שלי, בדיוק. בחרתי אוקיי, אותה ושיגרתי. בסדר. יופי. בסדר. ואז, אני יודעת.
ואז תורה, זה מה הזאת, שאני קיבלתי. קיבלתי כותרת, תיאור ותמונה שמתארת את הכתבה. אפשר יהיה לראות אותה מוגדלת? אוקיי. לוח חופשות וחגים עדיין ריק כי אין לנו... רגע, את לא שומעת אותי. את שומעת אותי? לא. אם אתה רוצה שיראו אותה מוגדל, לא. אתה תצטרך להוסיף אותה בטקסט. כן, אני שומעת, אני עונה לך בחזרה. אני שומעת. יש דילי מטורף. את שומעת אותי באיחור. מוריס, אני שומעת אותך. יכול להיות. כן. אני רואה באמת. אז בוא תשאל שאלה ואני אענה אחרי כמה שניות. עכשיו את שומעת אותי? אני רוצה רק לעמוד את הזמן של הדילי. אני שומעת. וואו, זה דילי ארוך. כן. עכשיו זה בסדר? שומעת? טוב. בואי נאשר אחד אחד. אז מה קורה אצלנו? זה הראת לי איך מצרפים תמונה, אני אסתדר את זה. עכשיו, מה קורה אצלנו? זה לעולם יהיה בטקסטים. ראיתי שכתוב ליד זה טקסטים, זה בסדר? בדיוק, כן. זה מקום להוסיף טקסטים, נכון. אוקיי, עכשיו לגבי ה... איפה הדף רגע? אוקיי, עכשיו מהנעשה בבית הספר זה רק תמונות. היה כתוב גלריה, אז אני מכניס פה רק תמונות באזור הזה. יפה. בדיוק. חופשות וחגים לא נוגע, זה נשאר. כן, כן, נכנסתי את התמונה של אילן רמון, זה אני הכנסתי, נכון? האמת שאני לא זוכרת. נכנסתי לניסוי. כן, אני הכנסתי את זה לניסוי, אני זוכר. עכשיו, יש לך בצד, יש את הלוח אירועים חגים, זה שישאר. נכון. ובצד שמאל, יש לי את המבזק שהכנסתי. הסתברתי איתו. נכון, יפה. אוקיי. מעולה. עכשיו, אנחנו בפייסבוק, אני רוצה למחוק את זה, אני לא רוצה שזה יהיה. כן, אז דיברנו על יוטיוב. יוטיוב, נכון. דיברנו על סרט. זה ייקח קצת זמן, עוד איזה... נכון, בגלל שאני תלוי בתלמידים, אז זה ייקח עוד איזה שבוע, שבועיים. אז אני אחכה, בינתיים אני לא אוריד את זה כדי שלא ייראה ריק. רק ש... ברגע שיהיה לי קישור, אני אשנה. זה אמור... בסדר, זה סרטון תדמית כזה. בדיוק. אז הם עושים אותו, אני מקווה שהם יגמרו אותו תוך שבוע. אוקיי. והיום לפני זה שוב רק טקסטים, נכון? בדיוק, כן. אתה יכול להוסיף פה כמה שאתה רוצה. רק שהם שוב יהיו סגורים. הכלל הוא בדף הבית אנחנו נעשה טקסטים, טקסטים במצב סגור, ובתוך האתר במצב פתוח. לא הבנתי. זאת אומרת, יהיה כתוב היום לפני, ואז רק כשילחצו זה ייפתח? בדיוק. זה נקרא טקסט במצב סגור. כן. ואתה זוכר קודם שדבר המנהל היה במצב סגור ושנינו לפתוח? כן. אז בדיוק, זה הכלל. בדפים פנימיים הם יהיו פתוחים ובדף הבית זה יהיה סגור. למה זה? איך? למה זה? אני לא יכול לשים את זה בפתוח? בפתוח זה יעוות לך את האתר, אם יהיה פה המון טקסט, אז האתר יתעוות. אנחנו שמים כאילו תיאור קצר, ואז מגיעים לטקסט הארוך. 100%. בסדר, אז זה דף הבית שאנחנו סגרנו. מעולה. אוקיי.
עכשיו, שוב פעם, בעניין של הסרגל העליון, היו לי שם כמה בגים שאני כרגע לא מצליח לזכור אותם בעל פה, זאת התמונה. נכון. אז אני צריך את ה... אני אכנס לאתר. כן. כן. זה האתר, נכון? נכון. אוקיי. בואי נראה רגע. זהו, שרק מאצלך אפשר לשלוט, נכון? נכון, אז בוא תגיד לי מה לעשות. לחזור לניהול, להגיע לאנשהו. בואי, תפתחי רגע חינוך ערכי חברתי. גם שם היה לי, אני, עד כמה שאני זוכר, זה בעיה. אוקיי. עכשיו, אם אני לוקח... את רואה מה שפה, מה קרה לי פה? משלחת גרמניה 2010, ואז אני יכול להיכנס. בדיוק, אז זה למשל טקסט במצב סגור, אתה רואה? אלו שני טקסטים במצב סגור. שני טקסטים במצב סגור, ולמטה זה בכלל... כן. זהו, ולמטה... שני טקסטים במצב סגור, שאני צריך להפוך אותם לפתוח. אם התצוגה הזאת מוצאת חן בעיניך, אז זה בסדר, כאילו זה לא סותר, זה נראה טוב ככה, אם אתה שם פה כמה נושאים. אבל אם אתה רוצה טקסט ארוך, בלי לחיצות, אז שואלים במצב פתוח, זו שאלה של מה יותר נוח לדעתך. ואז ההמשך, בסוף הטקסט יופיעו לי, תקנון מנהיגות יופיע בסוף הטקסט הפתוח הקודם? לא, זה טקסט אחר, אם אני אפתח אותו עכשיו, אז הוא יופיע בנפרד. אתה רואה, הוא יופיע בלי שום קשר לטקסט ההוא. כן. אבל איך הם יופיעו? נגיד, אני שם אותם באותו מקום, נכון? נכון. אז יש שניים פתוחים? אם היו שניים פתוחים, היית רואה את שניהם עכשיו אחד אחרי השני. אחד אחרי השני. אז עדיף להשאיר את זה ככה. בדיוק, כן. אם יש לך כמה טקסטים באותו דף, עדיף שיהיו סגורים. עכשיו... אוקיי, בסדר. עכשיו, תפתחי רגע את המסע לפולין בצד שמאל. במסע עצמו או בטפסים? במסע. מה יש שם? טפסים? במסע אין כלום? אוקיי, פה הכנסתי רק תמונה. תחזור, הנה, נפתח לו טפסים. יש תמונה. מה זה הטפסים? הכנסתי משהו? לטפסים. לא. תראי רגע רדיו בית ספר. בוא נראה, זה גם טקסט... זה רק כותרת. רק כותרת שעוד לא... פה אין כלום? גם פה, יש פה טקסט במצב סגור, עדיף לשנות אותו לפתוח. כן. לא, אתה רואה, יש תקנון רדיו, כן. פשוט זה טקסט במצב סגור. פה כדאי להשאיר אותו פתוח? אתה צריך לתקן את זה למצב פתוח, אבל בוא נפתח אותו. בטח, כי אם יש רק אחד, אז אין צורך. אז פתוח. אז אין צורך גם לפתוח כל כך הרבה טקסטים, אפשר לכתוב בגוף הטקסט כמה. את אומרת שאם יש רק אחד, אם יש רק אחד בדרך כלל להשאיר אותו במצב פתוח, אבל אם יש לי 3-4, כדאי שהם יהיו במצב סגור. הבנתי. בדיוק. הבנתי. עדיף סגור, בטח, כן. תיכנסי רגע למידע להורים. עוד משהו, עוד בעיה שנתקלת בה? יש שם, הייתה לי בעיה. הייתה לי עוד בעיה אחת שלא הצלחתי לקצור. אוקיי. זו גם הכותרת, אני רואה פה. ויש פה משוב כן. להורים, זה טקסט במצב כן. סגור גם, כן? והוספת גם קובץ. זה, כן, זה טקסט אוקיי, שמסביר להיכנס למשוב. אז שוב, זה גם, עדיף במצב פתוח, נכון. שלא יצטרכו להיכנס, כי רגע, זה לא ברור אם... מאליו שצריך ללחוץ על זה. זה להורים. תחשוב על מי אתה אם, מייעד אם את זה. אם זה יהיה במצב פתוח, אז איך יופיעו נכון. לי פה זה שבא אחריו? איפה הוא יהיה?
אז יש... בוא נראה לך, okay. הנה עכשיו אני אשנה את מידע להורים למצב פתוח. אני אכנס לזה. כן. יש פה כמה טקסטים. אנחנו מדברים על משוב להורים, אני אעשה עריכה, בורך חדש. מצב פתוח, שינור. הכותרת שעשיתי זה מחויב, זה מחייב במציאות, אין לי ברירה, זה... אני חייב להכניס כותרת. הכותרת משוב. כן, בכלל לא, כל כותרת, באופן כללי. זה הטקסט. ואז, איפה הטקסט? כן, זה מחויב. ובסוף הטקסט יופיעו הדברים האחרים. והנה כל השאר. אוקיי. בדיוק, כן. אני במקומך, אבל באמת במקום לשים הרבה טקסטים בדף אחד, הייתי עושה בסרגל הצדדי עוד תתי נושאים למידע להורים. לדוגמה, יש את חברי ועד ההורים כטקסט, אז הייתי גם פותחת תת תיקייה שקוראים לה חברי ועד ההורים, ושם מכניסה את הטקסט הזה. בסדר. זה גם, זה הצער. עכשיו... עוד משהו אחד מהזיכרון, כן, לא רשמתי לי, אבל מקסימום אנחנו נעשה עוד פעם. את יכולה להיכנס מפה לאתר הישן? ובאופן עקרוני, איך אנחנו עושים את המעבר? ברגע שנשיק את האתר הזה נניח, ובתי הצופה שלי אני יכול להשיק אותו כבר? מבחינתי, מרגע שהדף הבא שלך כבר מורכן, אפשר להשיק אותו. איך המעבר מהישן לחדש, הוא יתבצע אוטומטית? כן. איך המעבר? אלו שני האתרים. לא, עכשיו נגיד... שים לב, זה האתר הישן, זה האתר החדש. אני הולך להגיד לו שיש לנו אתר חדש. איך הוא נכנס לחדש? דרך הישן? כן. אנחנו נעשה לך... הרי הכתובת לא תשתנה. יהיה בעיה לחפש את האתר מגוגל, כי גוגל עדיין נכון. יחשוב שהאתר הישן הוא כן. הפעיל, כי הוא לא יודע להבחין. אבל אנחנו נשנה את כתובת האתר כן. של האתר החדש לכתובת של האתר הישן. ואז לא יהיה הבדל עם הכתובות. כלומר, כן. נניח מישהו שמר את האתר במועדפים, אז האתר החדש יופיע לו. ואוטומטית ייכנס לו החדש? יופי. כן, אבל אז צריך להגיד אם אתה טוב שאני אעשה את זה. אני אכנס לישן. עכשיו בישן, מה שרציתי להראות לך, זה שיש לי מקבצים גדולים של דברים. הנה. ואני אצטרך, תסתכלי, מקצועות לימוד. יש פה שני דברים שאני רוצה לשאול אותך. כן, יש לנו את הדף של מקצועות לימוד. פה, בצד ימין. איך אני מייצר כזה דבר? הנה, זה. ואני ראיתי... כן. אבל אני ראיתי... זו בעצם באתרים טבלה, ששלחת אני לי, רואה. מין אייקונים כאלה ש... אתה... יפים כאלה שאפשר ללחוץ, וכתוב על כל אחד מהם כן. את המגמה. איך אני מייצר דבר כזה? זה פשוט אתה מוסיף כן. תמונה בגוף הטקסט. כמו בוורד, כן. אתה מוסיף תמונה לעורך הטקסט. ועושה שהתמונה הזאת תהיה קישור, אתה יודע איך תראי, למשל ראיתי, נדמה לי באתר של טבריה ראיתי שכל מגמה זה מין עלה כזה שעומד בפני עצמו. אני מכירה. אז בוא נראה לך, אני סתם עכשיו אפשר טסט כדי שתראה איך עושים את זה. אני סתם פותחת עכשיו, אני לא אשמיר את זה.
נתתי כותרת, נתתי סטטוס מפורסם כרגיל, ובגוף הטקסט עכשיו אני נכנסת. אוקיי, אתה רואה את זה? רגע, אני אנמיך פה את ה... הגעתי לגוף הטקסט. כן. פה אני יכולה לכתוב מה שאני רוצה כרגיל, את זה אתה מכיר. עכשיו, אם אני רוצה להוסיף תמונה, אז קודם כל באמת יהיה יפה לסדר את זה בטבלה כמו שיש לך באתר הישן. Mm-hmm. אז יש לך אופציה פה להוספת טבלה. וניתן לה נגיד שלוש mm-hmm. עמודות, שלוש שורות, סתם בשביל הניסיון, ונוסיף. זו טבלה שקופה. Okay. אתה רואה? זו טבלה שלא רואים את הגבולות שלה. עכשיו, מה שאתה יכול לעשות, ולהוסיף לעמודה, לתא הזה, תמונה. איך אנחנו מוסיפים תמונה? יש לך פה כפתור של עד, אתה רואה? הוספת עריכת תמונה. אני נלחץ על זה, ומראש תכין לך באמת את התמונות שאתה רוצה שיהיו. אני סתם בוחרת שוב תמונה. ועושה הוספה. נגיד זה האיקון שאני רוצה למתמטיקה, סתם דוגמה. אני גם יכולה לערוך את הגודל שלה. כן. דרך הריבועים הקטנים בצד, אתה רואה את זה? לכתוב פה מתמטיקה, ואז מה אני עושה? אני לוחצת על התמונה. כן. ופה יש לי כפתור של הוספת קישור. אני לוחצת על זה. ואני אומרת לו, ברגע שהתלמיד ילחץ על האייקון הזה, תגיע בבקשה לאתר הזה. סתם, אני לוקחת איזשהו קישור, נניח וזה היה אתר מתמטיקה עכשיו, מדביקה לו את הקישור, ושיגור. ואז זה יהיה עכשיו אייקון תמונה שהוא לחיץ, שאפשר להגיע מפה לדפים פנימיים באתר שלך. עוד פעם, איך עשית את הקישור? איך מפה הוא נכנס למתמטיקה? כתבתי לו שזו התמונה שאני רוצה שיגיע ממנה למתמטיקה, נכון? הוספתי תמונה. אני לוחצת על התמונה, ויש לי פה סמל, רגע, אני אוריד אותו כדי שתראה. יש לי פה סמל של הוספת קישור, עטב. כן. לחצתי עליו, הוא אומר לי, לאיפה את רוצה שהתלמיד יגיע? אז אני אדביק פה את הקישור של מתמטיקה. אוקיי? זה... סתם עכשיו לקחתי קישור כלשהו. בעתיד, אם תרצה, אז אתה תיכנס ממש לאיפה יש לו מתמטיקה. אתה תיכנס לדף שקוראים לו מתמטיקה שכבר יש לך באתר. מלמעלה. ואתה לוקח את הקישור מלמעלה. מלמעלה זה איפה שהכתובת כאילו? קליק ימני העתק. כן, את הכתובת בדיוק. ומדביק את הכתובת. פה. כן. תראו, זה HTTP, זה כמו www לתוך העניין. הוספה, וזה כבר נהיה לך קישור. טוב, זה קצת מסובך. ככה עושים. יש לי כן. מדריך לאיך עושים את זה. כי זה גם הרבה עבודה, אני צריך למצוא איזשהו ציור. אוקיי. כן. זה ממש לא הרבה עבודה, צריך לשחק עם זה. צריך להחליף את הטבלה הזאת, היא לא... זה קומפלט, אי אפשר להעביר את הטבלה. איזה איז. צריך לעשות את זה מחדש? לא, אתה יכול להעביר, אבל נכון. תפוצה, הטבלה הזאת לא עדכנית כי זה האתר הישן. כן. זה יוביל אותך למקומות ישנים. אני אשלח לך את איך עושים את הכל. הנה, יש פה איך מוסיפים קישור, איך להוסיף טבלה ואיך להשתמש בזה. אני אשלח לך את הקישור הזה. הנה, פה בצד. קיבלת קישור כחול ממני, ארוך. אה, כן. לא, הנה, פה בצ'אט. אז תשתמש בזה וזה יעזור לך. איפה זה? זה הכחול? איך אני שומר את זה?
איך אני שומר את כל זה? כן, זה קישור מאוד ארוך. תלחץ על זה, ותוסיף למועדפים. ואמרתי לך גם, את ההקלטה שלי ושלך עכשיו אתה מקבל. הכל מוקלט עכשיו. אז אתה יכול לצפות בזה שוב. ומה עשיתי? זה ברח לי פה הכל. אז אולי תעתיק את זה פשוט. אני לא רואה את המועדפים שלי, אני רואה פה את... תעתיק את הכתובת ותעתיק. מועדפים זה משהו, זה לא קשור לתוכנה עצמה. טוב, אני... תשלחי לי למייל. מקסימום אני אשלח לך את זה גם למייל. טוב, אני... בסדר. טוב, אז אני מעבירה את כל ההערות שלך לעיצוב, כל מה שדיברנו בנוגע לכישורים, ואני אודיע לך מתי זה מבחינתנו נגמר, ואתה רק חייב לנו את הלינק ליוטיוב ולעלה את האתר. את יכולה להיכנס רגע לישן רגע, איפה שהמקצועות לימוד, בעצם בסרגל הצדדי. למה אני לא רואה אותך עכשיו, זה ברח לי פה הכל, הנה, אוקיי. כן. עכשיו, תראי רגע, סרגל צדדי. לא לאתר עצמו, לא לאתר עצמו, אלא ל... מה אתה רוצה שאני אעשה פה? לאיפה שאנחנו משנים דברים. כן. של האתר הישן? לא, אבל אני רוצה להעביר את זה. תסתכלי רגע מקצועות לימוד, מרחבי מורים. תפתחי רגע את התיקייה הזאת. עכשיו... כן. לא, אני רוצה את אומנות. נגיד מגמות יסודיות. אומנות. איפה אני רואה? לא, אני לא רואה. אולי במגמות ייחודיות תמצאי את אומנות. תפתחי רגע את כל התיקייה שלו. אוקיי, נכנסתי לאומנות. לא את הטקסט, תחזרי אחורה, אני אתרגע לתיקייה של אומנות. זה כל התיקייה? זאת אמנות, אני בתוך אמנות. כן? יש פה רק שני טקסטים. אוקיי, את רואה בהמשך שיש כישורים, גלריה על פי תקופות, גלריה שפת אמנות, וכל אחד מהם בפנים, אם את פותחת, יש, זה מצגות של מגמת אמנות. אם את תפתחי את כולם ככה, אחד, שכולם יהיו פתוחים. בגלריה? הנה, כן, הנה, גלריה, תפתחי את ה... הנה, גלריה שפת אמנות? את כל האלה שיש להם פלוס, תפתחי את כל הפלוסים האלה. כן, יש עוד אחד מעל זה, גלריה לפי תקופות. אני רוצה באותו סדר להעביר את זה as is complete לאתר החדש. אני צריך לעשות את זה אחד-אחד? אחד-אחד להעביר. לא, זה אחד-אחד, כן. בסדר. אי אפשר. אוקיי. כן. טוב. 100%. אוקיי. אז אני איתך בקשר במהלך תחילת שבוע הבא, לדעתי זה יהיה מוכן. בתחילת השבוע מאוד פנוי באופן יחסי. כי שכבה שלמה שלנו נוסעת לגדנה.
ואז אני אעשה העברה מסיבית מהישן לחדש. כי בינתיים רק שיחקתי. הבנתי. טוב, אם אתה גם מרגיש צורך לעוד פגישה כזאת, אז תיצור את הקשר, ואנחנו נשלח עוד פעם את הדוגמה ביחד. לילך, תודה רבה, יום טוב גם לך, כל טוב. טוב, מוריס, יום טוב. ביי, ביי. בבקשה, להתראות.